היכנסו עכשיו לאתר רשת ותוכלו להמשיך ולצפות בכל האודישנים ובחומרים בלעדיים של המתמודדים שלנו. ועכשיו קבלו את עדן בן זקן. איך הפצצתי דדי? כן, יפה. רציתי יותר להפציץ, אבל בסדר. לא, זה בסדר גמור, זה יפה ככה עם העקבים. נראית 10. קוראים לי עדן, אני מקריית שמונה, אני בת 19. אימא'לה, הגענו עד לפה ואני מתה ללכת. מה פתאום? את לא הולכת לשום מקום. הגעתי לאקס פקטור להביא את כל מה שיש בי על הבמה, להפציץ את הבמה. לא בעיה כזאת גדולה. התוספת שלי לא עפה? לא. בטוח? לא ראו אותה פה? אם אני לא אצא פוטוגנית. פוטוגנית? פוטוגנית בפנים. אף שלי. פוטוגנית, הכל בסדר. פצצה, פצצה. אוהב אותך. חבר שלי, אני מתה עליו. הוא ביתרון החיים שלי. תביא לי לשתות עוד פעם. אני מתעלפת מהלך. וואו, כמה דברים הוא קנה לי, יובלה. אם זה הבוס אמליאן, קירה, 4 בגדי ים מהאיביי, עשה לי קנייה ב-24/7. הוא גם לקח אותי לדבריה, אילת, היינו בלונה פארק, קצת לו. עוד מעט חתונה, הוא מתחתן איתי, אני בטוחה. צבעתי. הוא לא רוצה להבין. אני עדיין בצבא. אתה לא רוצה להבין. כל דבר בזמן. החלום שלי הוא באמת להגיע לרמות מפחידות של הבמות ולהיות זמרת ועניינים, ואני לא רוצה שזה יהיה כמו כל החיים שלי, שאני תמיד מתחילה משהו ולא מסיימת. אבל אם לא אלך כל זה, אז מנהלת חנות בגדים. 3, 2, 1. תודה. איזה נמרה. הלו, טייגר! הלו! מה קורה? בסדר. וואו. קודם כל אני אגיד וואו. וואי, אני מתרגשת. עכשיו תשאגי עלינו את השם שלך. עדן בן זקן, אני מקריית שמונה. אוקיי. ואני בת 19. תסתובבי רגע, תעשי לנו סיבוב. היי. תשמעי, האוברול הזה? 30 שקל. איפה את קונה בגדים ב-30 שקל? תקראי את שלי לסיבוב. יפו תל אביב? כן. רגע, החנות יפו תל אביב זה בתל אביב או בקריית שמונה? בקריית שמונה. גדול. את עובדת? כן, עבדתי, אבל יש לי עבדתי זה קצת... בעבר. אני עובדת ועובדת זה כרגע. בהפסקות. אני עובדת, אבל אני עושה צחוקים וזה... צחוקים. תגידי, את שרת קודם בצורה מקצועית על במה? לא, את האמת פעם ראשונה שלי. פעם ראשונה שאת עומדת על במה? כן, פעם ראשונה. מה תשאירי לנו? ארט, של קריסטינה אגילרה. hurt? hurt. hurt. אמרת heart, אמרתי heart. אז בוא נשמע אותך שרה. הבמה כולה שלך. בהצלחה. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Ooh, ooh. I would hold you in my arms. I would take the pain away. Thank you for all you've done. Forgive for your mistakes. There's nothing I wouldn't do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you want me there.
איזה מתוקה. עדן חמודה, את בסדר? עדן, למה את בוכה? די, אני לא יכולה. הם הורגים אותי, זה קל טוב. עדן, נראה לי שאת לא יודעת. מה? ויש בזה משהו כל כך מקסים, אבל את נורא מרגשת, את יודעת? ודווקא בגלל שאין לך מושג מה את עושה פה, אני כל כך סקרנית לראות מה יהיה איתך בהמשך. עדן, טוב, את מוטט אותי, הרסת אותי, את בדיוק עושה את הדרך שאני עשיתי מטבריה, מהעיר הקטנה לעולם הגדול ולבמה הגדולה, ואני מתרגש בשבילך ואני שמח שבאת לפה היום. שיהיה לך בהצלחה. אני אוהב אותה. תראי עדן, יש לך יכולת ווקלית מצוינת. בתור מה שנקרא רקורדינג ארטיסט, אם היית באה לאולפן, הייתי מוציא ממך טרק נורא נורא טוב. ועם החליפה הזאת ועם הקול שלך, בוא נראה עד לאן נגיע. כן, גדול. גם ממני קיבלת כן. עדן, כן. ממני אלייך זה ממש כן. מזל טוב. 30 שקל! עדן, אני אמרת אותה, לוקחים את העיניים,